לראות למה גדעון סער פרש ב-2014. הנה, אנחנו רואים את השלט, ואתה יודע מה? אנשים אולי לא יאמינו לי, אני לא יודע. למה גדעון סער פרש ב-2014? תראה. אנחנו יכולים... כל הזמן מדברים על זה, ואני לא מבין מה רוצים. כל כך הרבה עיתונאים מהשמאל דיברו על זה באותה תקופה. העלו תהיות, אנחנו מדברים בסמוך להתפטרות שלו, התנהלו תחקירים, כך על פי אביב הורוביץ ממקו, וכך על פי אלדד יניב, גם בעיתון הארץ, גם באולפן שישי, וגם על ידי דרוקר. אגב, דיברתי עם שוקן, עמוס שוקן, בטוויטר, והוא אישר לי, התחקיר נעצר, התחקיר היה אמור להיות סיקור חיובי של הנשיא ריבלין, איך גדעון סער הצליח להביא למינויו של ריבלין, אבל לאחר מכן הייתה אספה וגידי וייץ אמר יחד עם עוד אנשים, אנחנו חייבים לעסוק גם בכל השמועות האלה שרוכשות פה כל כך הרבה זמן, והתחילו לחקור. יואב, לא ענית לי, למה הוא פרש ב-2014? למה הוא פרש? אני חודשים כותבים את זה, למה? למה הוא פרש? אני משער שהוא פרש על רקע חשדות לניצול יחסי מרות של עובדות. בינו לבינה, מה שנקרא. של עובדות שעבדו תחתיו בלשכתו כשר החינוך, לפחות 4-5 נשים. בנוסף לכך, יש לנו את פרשת אינס, שגם שם אנחנו מדברים על אותה עדות. הוא קשור, גדעון סער קשור גם לאורלי אינס? אנחנו רואים בעדות, מה אנחנו רואים שם, שהוא שימש שוט האיומים שלה. זאת אומרת, ממש חגי מספר איך הוא נטפל אליו על הדברים הכי קטנים, זוהם ודואג לה, ממש היא אומרת... גדעון סער דואג לאורלי אינס. היא מתפארת ואומרת, יש לי כוח, יש לי כוח, אני חברה של גדעון סער, והוא מתאר קשרים רומנטיים. אורלי אינס, נדמה לי, קשורה לעוד אישים. היא נקשרה גם עם מאיר יצחק הלוי, עם עוד שר בכיר, עם אנשים... בסדר, אני לא רוצה להיכנס לדברים האלה, בסדר, אוקיי, זה מספיק, כאילו הסיפור פה. בוא נתן עובדה חשובה, תחקיר בעניינה נגנז ב-2011 על ידי נוני מוזס. אוקיי, בוא, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה עובד אצל הליכוד, היית, אתה... אגב, כן, זו שמועה זדונית. מעולם לא היה לי קשר לליכוד, לאף פוליטיקאי שם, לא נפגשתי עם אף אחד. נפגשת עם ראש הממשלה, עם יאיר נתניהו, עם מישהו מהצוות של הליכוד? לא בהודעות, שום דבר? לא בטלפונים, שום כלום. מה, פתאום קם אדם בבוקר ומתחיל לעשות...